קל יחסית, שער את בי העונה של העית. פתח תקווה המשיכה להיות זו שתוקפת במשחק הזה, 7 דקות חלפו, מנור חסן מטייל בין שחקני ההגנה הירושלמית, ממנו זה כחון שמוצא את ניב טל פנוי באגף הימני, ו-2-0 להפועל פתח תקווה, דקה ה-34. מוטי כחון לא רק מבקיע אלא גם מבשל, ניב טל לבד מול סאריץ', בועט לפינה הרחוקה, שער תשיעי של טל העונה, אבל השמחה של פתח תקווה כבר לא נראית כמו פעם. 3 דקות לסיום המחצית הראשונה, הצליחה סוף סוף ירושלים להתקרב שוב לשער של פתח תקווה. גילי לוי נוגח וחוטף מכה תוך כדי כך ומוצא את עצמו בתוך השער. הזדמנות טובה ללוי, אבל גיא שמיר נמצא שם בדרך ולוי סופג חבטה בצלעות. אל דאגה, אחר כך הוא התאושש. אליאס לוי מחליט לבצע חילוף כשנותרה רק עוד דקה לסיום המחצית. רונן שווייג נכנס למקומו של אמיר גולה. תוצאת המחצית נשארת 2-0, אבל החילוף הזה בכל זאת הוכיח את עצמו כששתי דקות אחרי פתיחת המחצית השנייה, דנקו, שהישארותו בקבוצה מוטלת בספק, נלחם בהגנה המארחת, ולכדור שלו מגיע בכל הכוח רונן שווייג, וזה 2-1 להפועל ירושלים בדקה 47. דנקו בתפקיד נחום תקום, ושווייג בתפקיד האס של אליאס. להזכירכם, גם בשבוע שעבר היה זה שווייג שהבקיע לירושלים אחרי שעלה כמחליף, אז זה לקח לו כמה שניות, היום כמה דקות. פתח תקווה הבינה שגם האחרונה בטבלה היא לא תוכל להסתפק בשני שערים כדי לנצח. יסמין מוג'ה מרים לרחבה, סטארית שיוצא לכדור שומט אותו, וכשניב טל בועט לשער, דודו דהן מפיל אותו, והשופט ניר בעבור קובע בעיטת עונשין מ-11 מטרים. אחרי ההשמטה של סאריץ', ניב טל מנסה לסדר לעצמו את המצב, ודן פשוט דוחף אותו. החלטה נכונה של בעבור למורת רוחו של אליאס לוי, שכבר רואה איך מוטי כחון מבקיע את השלישי של פתח תקווה, 3-1 בדקה ה-84. שער שני כחון במשחק, חמישי שלו, בשישה משחקים מאז שחזר ממרידה. ופתח תקווה שמול הקבוצות הקטנות דווקא מסתדרת, עוד לא אמרה את המילה האחרונה במשחק. כדור אצל יוסי רוזן שמתקדם קצת ומחליט לנסות מרחוק, ואיזה שער! 4-1 להפועל פתח תקווה. בדקה ה-90 יוסי רוזן מחליט עם השער השני שלו העונה להדליק את כולם לפני שזה נגמר. עם השער היפהפה הזה הוא קובע את תוצאת הסיום, 4-1 לפתח תקווה.